בספרים הקדושים כתוב ששלמות האמונה של האדם זה כשאדם יודע שהקדוש ברוך הוא רק טוב, הוא רק עושה איתנו טובות. איך אנחנו יכולים לדעת עד כמה אנחנו חיים את זה בתוך הלב שלנו, בתוך הנפש שלנו? מה המבחן שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו לדעת עד כמה אנחנו יודעים שכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה? אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, אומר שבאמת כל אחד יכול לבחון את עצמו, והמבחן הוא ברגע שיש לנו עדיין מידת הכעס או עצבות, שזה אותה מטבע, רק זה שני צדדים של אותה מטבע, הכעס והעצבות. לפי הכעס והעצבות שיש לנו, בזה נדע שעדיין אנחנו לא שלמים באמונה שכל מה שהשם עושה לטובה. מדוע? מכיוון שברגע שהאדם יודע שכל מה שקורה איתנו וכל מה שהשם עושה בעולם זה רק לטובתנו, אין עצבות ואין שום כעס והקפדה. לכן אנחנו צריכים להתבונן בכעס שלנו, בכעסים שיש לנו, בעצבויות שיש לנו, ולעשות תשובה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אבא סליחה שחשבתי שאתה עושה משהו לא לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.